רציתי, והוא עשה לי הפוך. מי שמו לעשות לי הפוך, נכון? עכשיו, מה שקורה, אתה מסכים איתי? 100%. עכשיו, אתה לדוגמה, עכשיו, למה כשנתת אמון באשתך הרגשת טוב, בוא נכניס את זה מאוד היבט. כי אתה אהבת את עצמך יותר. כי הרגשת ששווה משהו. אתה רוצה להיות שווה משהו. כשאשתך בגדה בך, זה לא רק שאתה לא יכול לתת אמון, זה גם כאילו אמרו לך, מה חשבת שאתה שווה? עכשיו תבחק, תעשה איקס. אתה מבין? הדבר לא מתאים לי, מה זאת אומרת? אבל אני חשבתי שהנה, השגתי מישהי וזה וזה וזה, וכאילו אני לא... כאילו שפילו אותי. צמצמו לך. כן, כאילו אתה חשבת שאתה איזה אלוהים קטן. עכשיו אמרו לך שאתה לא אלוהים קטן. אתה כלום קטן. אבל, אם היו גורמים לך לחשוב שאתה כלום... לגמרי. אם היו גורמים לך לחשוב שאתה כלום לגמרי, אז אין בעיה, אני כלום. אבל אמרו לו, אתה כלום, אבל אתה קצת משהו. אז אתה קצת משהו, ואתה סוחר מזה שאתה קצת ולא יותר. אתה מבין? עכשיו, מה שאני מנסה לומר... לא יותר ולא פחות. לא, הוא סוחר מזה שהוא לא יותר, הוא מבחינתו לא סוחר מזה שהוא לא פחות, הוא סוחר מזה שהוא לא יותר. עכשיו, מה שאני מנסה לומר, הפתרון... עכשיו, בוא נרחיב עוד טיפה את התיאור של הבעיה. ואז, בעיה שהיא... עכשיו, כל זמן שנתת באמון, והיא אהבה אותך, אז הרגשת, אני שווה, אני משהו, ולא משנה שיש לי חסרונות, אבל אני שווה, אה? עכשיו, פתאום עשו לך, כאילו, איבדת את המשמעות, כאילו, מה, זה כבר לא משנה מה אני עושה, זה כבר לא שווה, אני לא ראוי. עובדה שתשע שנים השקעתי ובסוף בגדו בי, כאילו, אז מה, מה, מה אני בכלל? אתה מבין? כאילו, אתה חשבת שכדור הארץ, זה הכדור היחיד בעולם. עכשיו גילו לך שכל כדור הארץ הזה כולו על איזה נקודה קטנה שמרחוק לא רואים בכלל. אתה מבין? אבל יש לי שאלה. במקרה שאתה נגיד סתם במקרה הזה, אם הוא לא היה חושב ככה מלכתחילה, הוא לא היה מתחתן, הוא לא היה נותן בה אמון, הוא לא היה... נכון. מה? נכון. מה זה אבל? תעצור ושאלת. כן. צריך את התשובה. אני לפני שהתחלתי לדבר איתו, בהתחלה של הוידאו אמרתי לו שיש שתי פרספקטיבות. יש פרספקטיבה שאומרת שיש טוב ורע, וכשרעבים אוכלים, וטוב מאוד שלא תבגוד בך, ואתה אל תבגוד בה, ואת כל הסיפור. תתחתן, תתאהב, תתרגש, את כל הסיפור. אבל אם אתה רק שם, אז אתה גם בדיכאון מזה שאתה רק שם. כי אם אתה כל כולך נמצא במוח, זה טוב, זה רע, זה אני רוצה, זה אני לא רוצה, מה שאני רוצה צריך לקרות, מה שאני לא רוצה לא צריך לקרות, זה החוקיות שלי. אם אתה לא מוכן לקבל את זה, שיש גם חוקיות שאומרת שכל מה שתרצה יקרה הפוך, ושזה לא משנה שיקרה הפוך, ושזה הכי טוב שקורה הפוך. כאילו, אם אתה רק בהיגיון הרגיל, שאומר, אני רוצה זה טוב, אני לא רוצה זה רע. אם אתה רק בהיגיון הזה, אז אתה במוקות. אתה לא מקבל את המציאות כמו שלי. אז, נכון. אבל מה שאני מנסה, שבמצאות שאתה מסתכל פנימה, אתה מבין שהשד לא כל כך נורא. כי נכון שעשו הפוך מה שאני רוצה. אז מה קרה? עשו הפוך מה שאני רוצה. מה קרה? נאכלס? מה קרה? אז אני רציתי וקרה הפוך. אז מה קרה? מה הסיפור? מה? דיברת בכיף. לא, גם זה לא בכיף. בוא לא נתפס כיף. לא בכיף. לא כיף, לא טוב ולא טוב. אני לא אמרתי דבר כזה. לא, רגע. אחר כך הוא מישהו אחר להגיד בווידאו שהוא לא מתרכז. לא, לא, אני מתרכז. אמרתי מישהו אחר. אתה לא הבנת מה אמרנו. אני הבנתי הכל, למה לא הבנתי? לא הבנת מה שאמרתי. לא, לא הבנתי מה הבנתי. בגלל שהוא קופץ, זה דיבר איתי, זה יגידו אחרי בווידאו. אז מישהו אחר ששומע, אגיד, לא הבנתי כי מישהו קפץ. כמו שאני לא הבנתי שישבתי בבית. יפה, הבנת. הוא שם מדבר, ואז מישהו קופץ, הוא אומר לו, רגע, רגע, ואז הוא קפץ עלינו לשאלה אחרת, ואז לא הבנתי מה הוא אומר. בסדר, לכן, עכשיו, תאר לעצמך, שאם אלה ששומעים בווידאו לא מסתדרים, אלה שבכלל לא שומעים את הווידאו, אלה שומעים מספיק לפייסבוק. טוב, בוא נתקדם. עכשיו, אני מנסה להסביר, בואי תסביר לי את, מה אני אומר? היא מוערת. מה? היא שם מוערת. אוקיי. מוערת, יש דבר כזה להיות מואר, היא מוערת. בי אחד תסביר. אמרנו לה שהיא מוערת, היא מלחצה. טוב, היא לא מוערת. יש לך שם מגיעה, תסבירי. שעצם זה שאתה... מה השורש? בואי אני אתן לך מה השורש? של כל הברדק שיש לו בחיים, איפה, ומה הוא צריך, יכול לשנות קצת. שהוא
לא רוצה. תסביר לי לא. שאתה לא רוצה משהו, שם אתה... שם הבעיה. ברור. שוב דבר, אבל ברור, מה ברור? כששאלתי אותך מה הבעיה, אתה לא אמרת כי יש דברים שאני לא רוצה. התחלת לספר לי כי בגדו בי אמון, סיפורים, הלכת לי סחור סחור. כי לא, כי אני לא רוצה שהדברים יהיו ככה. אז מה? מה אז מה? כי פגול לך, כי זה לא מתאים לך שיקרה כל מה שאתה רוצה. עכשיו מה אנחנו מסבירים? מה אנחנו מסבירים? מה את מציעה לעשות? להבין שזה... אתה גם... תסבירי מה שאת חושבת. שלמעשה באותו זמן אתה כל המציאות גם. אתה גם רוצה את מה שקורה לך וגם אתה לא רוצה. אני עכשיו שותה אותי. שאני המציאות וגם אני רוצה וגם אני לא רוצה. זה אני לא מבין מה אתה רוצה להגיד לי במשפט הזה. אתה 100% לא מבין? 100% לא מבין. מה זאת אומרת שגם אני לא רוצה וגם אני לא רוצה? אולי אתה מבין קצת ואתה לא יודע. מה אתה אומר? אני אומר לך אני לא מבין. לא, אני לא אמרתי שאתה לא מבין, אנחנו לא מתווכחים. אני אומר, האם אתה 100% לא מבין? אולי אתה מבין 2% ו-98% אתה לא מבין. אה, יכול להיות, לא יודע. בסדר, אז אל תגיד, אתה מבין 100%. בוא נסביר. בוא קודם כל נראה מה בטוח הבנת. בוא, יש מה לא הבנת. לא, מה שהיא אמר עכשיו לא הבנתי. כן, כן, אבל אני אומר, גם אם לא תבין את זה, יכול להיות שהיום לא תבין את זה. אבל בוא נבין מה בטוח כן הבנת. בוא נלך למה בטוח הבנת היום. הבנת שיש לך בעיה מאוד עמוקה שלדעתי אם אתה תתבונן לסביבך תראה שלכולם יש את אותו בעיה. לכולם יש אותו בעיה כמו שלי? לכולם חוץ ממך. מה? מה אתה רוצה שלכולם יהיה בעיה או לא? מה בא לך? אתה לא מאמין שלכולם יש את אותו בעיה? איך יש את אותו בעיה כמו? זה לא יכול להיות. אותו בעיה. אנשים לא מתאים להם שהמציאות אחרת ממה שהם רוצים. נכון. זאת הבעיה הבסיסית של כל העולם. תגיד לי בזה. קודם כל שתבין שזאת הבעיה. אז למה? רגע, הבעיה היא לא בזה שבגדו בך, הבעיה היא לא בזה שהפרו לך את האמון, הבעיה היא לא בזה שהשפילו אותך. זה כבר שעה שלנו, שעתיים שאתה מדבר, אתה אומר במשפט אחד הכל. ואתה מבין אותו עכשיו. אני אבין כאילו מה אתה רוצה להגיד, אבל כאילו זה נראה לי עזור, פשוט השעה מדבר איתי, נכנס לי שאלה בשאלה, אבל בסוף אתה אומר לי כל מה שדיברתי איתך, נראה לך שאתה נגיד. אני רוצה שבבית שלי... זה רק בגלל שהמציאות היא לא כמו שאני רוצה. נכון, אתה אומר לא מתאים לי שאלה. וזה לא קשור לאגו, וזה לא קשור... לא, זה האגו, זה האגו. המציאות זה האגו? לא, זה שאני, הרצון, האגו זה הרצון, זה שאני... רוצה שיהיה אחרת וזה לא ככה, זה פגע לי באגו, זה שאני רוצה אחרת. בגלל שהמציאות היא כזאת, אני סובל. כולנו סובלים בעצם. כל מי שסובל בעולם, זה בגלל שהמציאות שונה ממה שהוא רוצה. כולם סובלים. כל אחד, בצורה אחרת. אמרת עכשיו לדעת את זה. אתה היית בטוח שהם שוקים. היית בטוח שכולם מאושרים. היית בטוח שהם שוקים. אל תגזימי, אל תגזימי. יש לי שאלה, כל מי שפוגש אותך במשך היום. אני חושב שאתה יותר ממני, תאמיני לי. לפני שבגדו בחיים, נושא? לא 100%. למה לא? גם אותו סיבה. כי הוא דברים שלא רצית, אמרת לא מתאים לי, אני לא רוצה את זה. אני אתן לך דוגמה, נגיד שאתה... איך אני ארצה את המציאות, שאיך שלי? אני אתן לך דוגמה, נגיד שאתה עכשיו נמצא בעבודה. לבוסית שלך משפילה מישהו. למה זה מפריע לך? למה בא עולה לי בראש? למה זה מפריע לך? תמיד לי עצבים. אבל למה זה מפריע לך? זה מסיבה אחת. מה שאת אומרת, אבל היא לא צריכה לעשות את זה. אז אלוהים אומר לך, רגע, מי אמר שהיא לא צריכה לעשות את זה? זאת אומרת, אבל אני חושב שהיא לא צריכה לעשות את זה. אלוהים אומר לך, מה אתה חושב? שהיא לא צריכה לעשות את זה? הנה, תעשה את זה דווקא. אז התקבל טיפול. אבל בינתיים מי שסובל זה אתה. אתה בינתיים סובל מזה שלא מתאים. אני מבין כאילו מה עובד. תקשיב, לא סתם כאילו שסובל את הנזק. לא כאילו חזקה אליו. לא כאילו, הוא אומר לי משהו. טוב, בוא תגיד לי. אלוהים. היא תעשה מה שהיא רוצה. לא, לא היא אלוהים. אלוהים אומר, מה אתה חושב שצריך לעשות? עכשיו נעשה הפוך. מה תגיד? איך מה תגיד? אתה רוצה, תקשיב, שהיית ילד רציתי להיות סופרמן? הייתי, בגן. תפסו אותי. ואז מה קרה? מה קרה? ואז לא הצלחת, ניסית. לא הצלחתי לו. בעס. בעס? עד היום אתה מבאס מזה, איך אני יודע? כשאתה רוצה, היית בתאילנד לאחרונה, נכון? עכשיו, אם היית סופרמן, היית עושה ככה, הולך את האילנד. אבל ביוס רציני, אחר צריך מטור. עשר שעות, ואימויים. אם היית סופרמן, אתה לובש את החליפה, סופר סאר. זה נשאר. אתה רואה איזה ביוס, אתה לא סופרמן? איזה מה? זה ביוס, אתה לא סופרמן, מבאס. אה, פאגלס, אני לא סופרמן. מה, לא אכפת לך, אבל לא חלום להיות סופרמן. אני רוצה להתבאס מזה, עד כדי כך.
אז אתה גם לא צריך רק כדי כך להתבאס מזה שהם בגדו בך. אתה חשבת שאתה תהיה סופרמן, אני סופרמן, אף אחד לא יבגוד לי. הנה הם בגדו בך, מה קרה? מה ההבדל? לא, בוא נחשוב ברצינות. מה ההבדל בין החלום שלך להיות סופרמן? זה לא קרה, באותו רגע התרסק לי העולם עוד, אבל עכשיו אני... בוא אני אראה אותך, היית מביא אותי בהתחלה, כשזה קרה, היית עושה אומר לי כל זה. יאללה, חושב. חושב לי, לא הייתי אוכל שום אמר שום אומר. הייתי מציע לך... לא משנה, באנו, שניכם צודקים. היה עדיף אם היית מבין את זה קודם, והיה טוב טוב שהיית מבין את זה לפני שזה קרה, ובכל זאת קרה מה שקרה, ועכשיו... לא רוצה אותו שאלה? לא. שאל? אה, אחרי זה? הוא שואל אותי אם הוא יכול לשאול אותך. לא, לא. יפה, אתה ראית בתורבן. זה אחרי חינוך. אילוך. זה בנות על הראש. טוב, בקיצור, הבנתי שאני... טוב, בקיצור, מה שאני מנסה לומר, יש פה שני חלקים למטבע. החלק הראשון אומר שקודם כל תבין שהמועקה היא משימה מאוד ספציפית, כי העולם הזה לא נראה לי שהוא בהיגיון שלי. אני חושב שהוא צריך לעבוד בצורה א' והוא עובד לי בצורה ג'. כל הזמן אתה אומר, אני אם הייתי אלוהים, הייתי מתכנת עולם אחר, את מסלולים אחרים, הייתי מעביר את הכבישים שמאלה, ימינה, נגיד ההפגנה של אתמול הייתי מסדר את היום שלישי אולי, מה אתה רוצה שבת, מה אי אפשר לדחות, תקדים. אתה אומר, אולי הייתי קצת מזיז, אתה אומר, מה פתאום, אה? לא, אתה מצחיק. אני מסביר לך. לא, הבנתי, אבל זה מצחיק, אם היה שאני רוצה שבת, עכשיו יום שלישי, שיהיה יותר נעה. כן. זה מצחיק את זה. שיהיה נגיד אפשרות, אולי בכלל הייתי מבטל את ההפגנה מלכתחילה, אולי הייתי עושה שכל עולם יהיה יפה פרחים ושושנים. גם יכול להיות. כן, נכון, בכלל. עכשיו, אתה לא מתאים לך איך שהעולם סודר. אז איך אני אקבל את זה? שאני רוצה שאני אקבל. קודם כל, איך שהעולם ככה אני רוצה לקבל. תשובה. קודם כל, תבין מה הבעיה. הבעיה היא לא בעולם. הבעיה בי. הבעיה היא גם לא בך. באף אחד אין בעיה. ברצון? אין בעיה. זה הוא אמר, אני לא יודע מה הוא אמר. הרצון אמר. מה אכפת לי מה הוא אמר? אני מדבר מה אני אומר. אל תקשיבי, כמו שאני לא אגיד לך. אני רוצה שהפוקוס שלך בחיים לא יהיה רע לי כי אנשים שקרנים, רע לי כי לי לא מתאים בדאורים שלי שאנשים ישקרו שאני חושב שהם לא צריכים לשקר, רע לי כי היא בגדה בי. לא, לא, לא רע לי כי היא בגדה בי. לא, שתבין קודם כל, לא, קודם כל שתבין מה הבעיה. הבנתי מה הבעיה. לא, שנייה, אבל איך אני יודע אם הבנת מה הבעיה? אם אתה תגיד לעצמי, אם אתה אומר לעצמך, אתה יודע למה רע לי? כי אשתי בגדה בי, סימן שלא הבנת שום דבר. נכון. זה לא כי היא בגדה לי, זה כי אני לא מתאים לי שיבגדו בי. אתה יודע למה רע לי? לא מתאים לי שישקרו אותי, כי אני לא מתאים לי. בדיוק. כי אני לא מתאים לי שהמציאות הזו ככה וככה. בדיוק. אני רוצה שהמציאות, אני רוצה שהמציאות יהיה כפי שאני רוצה, לא כפי שהיא באמת. רגע, אבל נחזור על זה עוד פעם. אם במחשבות שלך עוברות לך, איך היא בגדה בי, איך היא בגדה בי, זה אומר שעוד לא הבנת. כי זה לא איך היא בגדה בי. זה איך אני לא רוצה, זה איך אני לא רוצה.